שלום לתלמידי איזיווי. אז כאן אנחנו רואים שבעצם יש לנו שני מיתרים שמחוברים זה לזה בשני מעגלים משיקים. עכשיו אנחנו לא יודעים מה האורך של המיתרים האלה. אנחנו יודעים דבר אחד. הרדיוס של המעגל הקטן הוא R. זאת אומרת שאם זה היה המיתר הכי גדול, מה המיתר הכי גדול במעגל? איך קוראים לו? קוטר. אז זה היה יכול להיות שני R. ופה, אם זה היה קוטר, מה זה היה? 4R. עכשיו, האם זה חייב להיות קוטר? לא, לא בהכרח. אבל זה הכי גדול שיכול להיות. המיתר הכי גדול הוא קוטר. עכשיו, איזה תשובה מביאה לנו תוצאה יותר גדולה, אפילו מקוטר ועוד קוטר? 7R, זו תשובה שאי אפשר להגיע אליה, ולכן זה לא ייתכן. תשובה מספר 2.